נכון. חברים, זה ההמשך של הסרטון, מצטערים, אבל הטלפון לא יחזיק יותר מדי מעמד, אז אנחנו עושים סרטון אחרי סרטון. ושימו לייק לערוץ, ותירשמו לערוץ של ניר אדיר. לערוץ של ניר אדיר. לידור, רק ייגמר הסרטון הזה וזהו. טוב. נגיד להם שזה סוף הסרטונים. ובסוף לידור נגיד להם שיהיה... טוב חברים, אחרי הסרטון יהיה אחרי זה חצי שנה של גיימינג. הגיימינג חזר. איך אתה יודע? אני יודע, אתה משחק עולי. אבא שלי. אנחנו לא משחקים, זה משהו שניר שיחק ואנחנו מצלמים. זה אני שיחקתי וצילמתי את זה. לערוץ שלכם ביוטיוב? כן. מה? שיילי? אני לא יודע. בחדר שלה. שיילי בחדר. לכי תגידי שלום. עוד מעט. איך סוגרים פה, נירי? כאילו לפתוח ואז זה נהנה לבד. מתי? די, נו. נראה לי סרטון הכי ארוך. הוא מרגיש הכי ארוך. נכון לידור? בחדר של מעלה. איפה שיילי? רגע. הנה, לכי אחרי הכל, תגידי לשיילי שלום. תגיד לי שזה שלום שיילי. זה שנה של גיימינג. הגיימינג חזר. מה זה, באיזה משחק שיחקת? פורטנייט. זה פורטנייט?